היי אברבאדי, שלום לכולם, עוד נגיעה. We have three parts, שלושה חלקים, רגל ימינה, we start with the right. Mind, step, three and four. Polka right and polka left with hand from here. Up, right, left to three, sway, sway, turn to the right. זה חוזר להתחלה ברגל ימין, שהפעם יהיה עושים שמאלה. אחת לפנים, אחת לאחור, פולקה. פולקה, יושבים ימין, שמאל ימין, שמאל, משקל חיבור שמאלה, שלוש, ארבע. סקנד פארט, חלק שני, הצידה לאחור, חצי ימין, צ'אצ'ה, שמאל ימין, חצי צ'אצ'ה, שמאלה, ריבוע בימין פנים למרכז, סיכול, סיבוב, שבע, שמונה. Repeat second part, open behind, צ'אצ'ה, right, left and right, צ'אצ'ה, left, back step, three and four, cross and turn, 7 and 8. אנחנו עושים ישר לחלק השלישי והאחרון, the last part, the third part, with the right side. עוד נגיעה, פעם פעם, נגיעה, פעם פעם. Mind step, 3 and 4, turn, 2, 3 and 4, וזה חוזר כמובן, עוד נגיעה, פעם פעם, נגיעה. אחת לפנים לאחור סיבוב, 1, 2, 3, 4, תודה רבה, thank you.